פרק מספר 3, היסודות הביולוגיים והאבולוציוניים של ההתנהגות. הברירה הטבעית, הסביבה מכתיבה את התנאים שעל פיהם לחלק מהאורגניזמים תהיה את האפשרות להעמיד צאצאים ולחלק לא. לאורך זמן הקבוצה הסטגלנית, זאת שמצאה את עצמה בסביבה שאפשרה לה לשרוד. קבוצה זו תעמיד יותר צאצאים לאורך השנים. מספר בעלי התכונות התורמות להישרדות יעלה על אלו שחסרים את התכונות האלה ובכך הם יצאו בהדרגה מהמעגל במרכאות הגנטי וייכחדו. אירועים סביבתיים יכולים להשפיע בצורה משמעותית על הברירה הטבעית גם בזמן קצר כמו בדוגמת הציפורים והגשמים. בשנה של בצורת יהיה מחסור גדול בגרעינים קטנים ולכן גדל משמעותית מספר הציפורים הגדולות, משום שהמקור שלהם מותאם לפיצוח הגרעינים הגדולים וההפך. הציפורים הקטנות התרבו בשפע ביחס לגדולות בשנה של גשמים רבים ושפע בגרעינים קטנים, שהמקור שלהם מותאם לפצח. מינים יכולים להתפצל מהאב הקדמוני המשותף שלהם, אם הקבוצה חולקה והופרדה גיאוגרפית לשתי סביבות עם אלמנטים שישפיעו על ההתפתחות שלהם בסביבה הספציפית, אבל מין יכול להתפצל למספר מינים גם ללא הפרדה גיאוגרפית. גנוטיפים ופנוטיפים אלו שתי מושגים בתורת האבולוציה שעושים את ההבחנה בין מה שנרכש גנטית לבין המופעים החיצוניים או הביטויים של אותה גנטיקה בהתנהגות של האורגניזם. הגנוטיפ, מלשון גן, הוא המבנה הגנטי שירש האורגניזם מההורים שלו והפנוטיפ, מלשון פנס בלטינית מופיע, הוא מייצג את ההופעה החיצונית של הגנטיקה ואוסף ההתנהגויות שלו. בעקבות המגע של הגנוטיפ עם הסביבה מתפתח הפנוטיפ. הפנוטיפ יהיה הגורם הקבוע ואלו פרטים יסתגלו טוב יותר לסביבה וישרדו. עם הגרעינים, אם בסביבה לא יהיו כלל גרעינים גדולים, לציפורים עם המקור הגדול יהיה יתרון סלקטיבי, משום שהפנוטיפ שלהם מתעדף את ההישרדות בתנאים האלו. אבולוציה אנושית הברירה הטבעית העדיפה שתי נטיות הסתגלות עיקריות, ואלו אחראיות לרוב, אם לא לכל, שלבי ההתפתחות באבולוציה האנושית שבאו אחריהם, היכולת לעמוד זקוף והגדלת נפח המוח. האבות הקדמונים שלנו סיגלו יכולות מתקדמות יותר, כמו חקירת סביבות חדשות, חשיבה, הסקת מסקנות וכו'. לאט לאט, לאלו בעלי אינטליגנציה גבוהה וכושר ניידות גבוהים יותר, היה יותר הזדמנות להתרבות על חשבון אלו בעלי יכולת הסתגלות נמוכה יותר. אחרי היכולת לעמוד זקוף והגדלת נפח המוח, שפה היא נקודת הציון החשובה הבאה בהתפתחות האדם. היכולת להעביר מידע מאחד לשני, לתת הוראות, להזהיר מפני סכנות וללמד זה את זה מיומנויות באמצעות שפה, הייתה תרומה משמעותית מאוד בהתפתחותן של תרבויות אנושיות ראשונות, ואפשרה להעביר חוכמה מצטברת בעל פה מדור לדור. שונות בגנוטיפ האנושי. למרות התכונות המשותפות לכל בני האדם, כל אחד הוא עדיין מרכיב ספציפי ושונה, שמוכתב על ידי השילוב של הגנטיקה של שני ההורים שלו. התכונות הגנטיות שירשנו מההורים שלנו, מכתיבות את התוכנית הביולוגית של ההתפתחות שלנו, וסדר הזמנים של ההתפתחות הזו. ניסוי האפונה הראה שניתן לנבא צורה, גודל וכמה מקומטים יהיו אפונים על פי הזרעים שמהם הם נוצרו. התכונות הפיזיות של האפונים שמהם נלקחו הזרעים קבעו איך ייראו האפונים החדשים כי הם נושאים את הגנטיקה של האפונים ההורים במרכאות. יסודות בגנטיקה ה-DNA שלנו נמצא בכל תא בגוף שלנו. בתוכם הוראות לייצר חלבונים שיווסתו את התהליכים הפיזיולוגיים בגוף ומביאים לידי ביטוי את התכונות הפנוטיפיות שלנו כוח, אינטליגנציה, דפוסי התנהגות וכו'. הגנים מורכבים ממקלות שנקראים כרומוזומים ולכל אחד יש 46 כאלו 23 שקיבל מהאימא ו23 שקיבל מהאבא יחד הם יוצרים מקבץ גנטי ייחודי. כרומוזום X של האמא וכרומוזום ה-X או Y של האבא יקבעו אם נהיה זכר או נקבה. XX, כלומר כרומוזום X של האמא ו-X של האבא, יהיה נקבה. כרומוזום X של האמא וכרומוזום Y של האבא יהיה זכר. גנים והתנהגות חוקרים מתחום הגנטיקה של ההתנהגות מאחדים גנטיקה ופסיכולוגיה כדי לחקור את הקשר בין תורשה להתנהגות. במחקר ממספרים את מידת הקשר לסיבה גונטיקה מ-0 עד 1, כש-0 מייצג קשר סביבתי וקרבה ל-1 מייצג את הקשר הגנטי. במחקרים שעשו על תאומים זהים ולא זהים, ניסו להבין האם המרכיב הגנטי יהיה גורם משמעותי יותר ליכולת של זוגות תאומים לזהות האם מנגינה היא מדויקת או לא, ואכן גילו שתאומים זהים, בסוגריים, מאותה ביצית, אכן יכולים לזהות אותן יותר, והקישו שהגורם הגנטי על פי עומדן התורשתיות הוא 0.7, קרבה לגורם הגנטי ולא לסביבתי. מיזם הגנום האנושי מעלה גם סוגיות אתיות בנוגע להאם נכון או כדאי לאפשר בחירה להורים לגבי "שיפוצים" במרכאות, או העדפות בגנטיקה של הילדים שלהם. חשוב לזכור שחוץ מדברים כמו מין הילוד, גנים הם לא גזרה משמיים, ולהיבטים סביבתיים גם יש תפקיד מכריע בקביעת ההתנהגויות. פעילות מערכת העצבים הנוירון נוירונים הם תאי עצב שמתמחים בקליטת, עיבוד ושיגור מידע. ישנם סוגים רבים של נוירונים, אבל המבנה של כולם דומה. החלק הקולט הוא מערכת של סיבים, דנדריטים, ותפקידם לקבל את הגירויים מאיברי החוש או נוירונים אחרים. בגוף התא, שמכיל את גרעין התא והציטופלזמה, הגוף מזהה את האופי והעוצמה של הגירוי שהתקבל מהדנדריטים ומעביר אותו לאקסון. סיב ארוך שמוביל את המידע לכפתורים הסופיים. גם הם צורת רשת מסתעפת כמו לדנדריטים, ובאמצעותן הנוירון יגרה בלוטות סמוכות, שרירים וכולי. ישנם שלוש קבוצות עיקריות של נוירונים. החישתיים מעבירים מסרים מתאים הקולטים של החושים, נוירונים תנועתיים שמעבירים מסרים ממערכת העצבים לשרירים והבלוטות, ואינטרנוירונים שהם רוב הנוירונים ותפקידם להעביר מסרים בין סוגי הנוירונים השונים. תאי גליה תאי גליה הם הדבק שמחזיק את הנוירונים במקומם. מכוון נוירונים שרק נוצרו ותחזוקה שוטפת. כשנוירונים נפגעים או מתים, הגלייה מנקים את הפסולת התאית. בנוסף, הגלייה אוספת עודפי ניורוטרנסמיטורים וחומרים אחרים במרווחים שבין הנוירונים. היא גם משמשת כבידוד שומני סביב אקסונים מסוימים ובכך מגבירה את קצב הולכת האותות שבתוכו. פוטנציאל פעולה. הנוירון שמקבל מידע צריך במרכאות לקבל החלטה האם הוא יורה או לא יורה. או שהוא ייצר תגובה או שלא בהתאם למידע ויוחלט אם פוטנציאל הפעולה שלו ימומש או שלא. אבל הפוטנציאל תמיד קיים ומוכן במרכאות לירות או לייצר תגובה במידת הצורך. הבסיס הביוכימי לפוטנציאל הפעולה נובע מהפער שיש במתח החשמלי בתוך הנוירון אם מחוצה לו. יש זליגה בין הפנים לחוץ, והשינויים במינון של המבנה הכימי בין הפנים לחוץ. כל קלט משפיע על הסיכוי שיכול והאיזון ישתנה. היונים והזרימה שלהם מהפנים לחוץ, אתה היא מה שמביא איתה את מפוטנציאל מנוחה לפוטנציאל פעולה. התא יעבור ממנוחה לפעולה כאשר כמות יוני הנתרן שנכנסו פנימה גדלים והאיזון ששמר התא בטעינה חשמלית שלילית הופר. הקלטים המעכבים לא מספיק חזקים כדי לגבור על הקלט החדש. הקוטביות משתנה למטען חשמלי חיובי ואתה יכול לירות. אחרי שירה, התעלות של אותה זליגה בין הפלים לחוץ שמאפשרות לנטרן להיכנס נסגרות. אלו שמאפשרות להשלגן לצאת נפתחות, ואתה חוזר לטעינה שלילית ומצב מנוחה עד הקלט הבא, וכך הלאה. הולכה סינפטית הולכה סינפטית היא העברת המידע מנוירון לנוירון דרך המרווח הסינפטי, שטח שבין קצהו המשדר של נוירון אחד לקצהו הקולט של נוירון אחר. הם לא נמצאים במגע ישיר זה עם זה. כשפוטנציאל הפעולה מגיע לכפתור הסופי בנוירון, השלפוחיות הסינופטיות נצמדות לממברנה הפנימית של הכפתור והחומרים הביוכימיים בשלפוחית מגרים נוירונים אחרים. כל נוירון משלב את המידע העצבי שהוא קולט דרך, דרך המרווחים הסינפטיים שבינו ובין אלף עד עשרת אלפים נוירונים אחרים, כדי להחליט אם עליו ליזום פוטנציאל פעולה נוספת/לראות. נוירוטרנסמיטורים ותפקידם במערכת העצבים לניורוטרנסמיטורים והתפקוד שלהם השפעה משמעותית על ויסות ההתנהגות ואופן הפעולה התקין או הלא תקין שלהם, השפעה על מצב הרוח, זיכרון, יכולת של מערכות גופניות לתפקד והשפעה על הופעות של הפרעות פסיכולוגיות. לדופמין ונורופינפרין תפקיד חשוב והשפעה רבה על הפרעות מצב רוח וסקיצופרניה. הנורפינפרין קשור לסוגי דיכאון ותרופות המגבירות את רמת הניורוטרנסמיטורים האלה יכולות להביא להקלה. בלוקי סקיצופרניה לדוגמה נמצאו רמות דופמין גבוהות מדי, אז הטיפול התרופתי מן הסתם יוריד את רמות הדופמין. למרבה הצער, מנות גבוהות של התרופה יכולים להביא להרעה בתפקודים אחרים כמו תפקודים מוטוריים או ליצור תסמינים של מחלת הפרקינסון. נוירונים המייצרים סרטונין ממוקמים בגזע המוח. אלו נוירונים בולמים, שתפקידם לבלום בדרך כלל נוירונים אחרים. בהיעדר הסריטונין, כמו בשימוש ב-LSD שמדכא את השפעת הסרטונין, נוצרות חוויות סנסוריות משונות. תרופות נגד דיכאון כמו פרוזק לדוגמה, מונעות את הפינוי של סריטונין מהמרווח הסינפטי. אנדורפינים הנדורפינים הם למעשה ניורו-מודולטוריים, כלומר, כאלה שמשנים את פעילות הנוירון. מדובר עליהם לרוב בהקשר של משככי כאבים, אבל להם תפקיד חשוב גם בשליטה על התנהגויות רגשיות כמו חרדה, מתח, הנאה וכאב. אופיום ומורפיום, לדוגמה, נקשרים לאותם קולטנים במוח ושולטים על דברים כמו הנאה וכאב. שיטות לחקר המוח. הדוגמה של פיניאס גייג' עובד הרכבת שאישיותו השתנתה בעקבות מוט שחדר למוחו. מצביעה על הקשר ההדוק שיש בין התפקודיות של אזורים שונים במוח וההשפעה של התפקודים או חוסר התפקוד שלהם על יכולות כמו שפה, התנהגות ועוד. פול ברוקה חקר את הקשר שבין פגיעות מוח לדפוסים שעולים מפגיעות מוח באזורים מסוימים, לשינוי שנראה במי שנפגע בתפקודים כמו שפה ובהתנהגות. האזור במוח שפגיעה בו משפיעה על תפקודי השפה שחקר נקרא היום על שמו, אזור ברוקה. לחוקרים אין יכולת לשלוט במיקום הפגיעה או ההיקף שלה בבני אדם, אז הם פיתחו שיטות ליצירת פגיעות מכוונות במוחם של בעלי חיים, על ידי חשיפה של האזורים לחום עז, קור או חשמל, ובכך ניסו לבודד ולמפות את ההשפעה של פגיעה מוחית על ההתנהגויות והתפקודים. הליך, <הליך> נוסף הוא גריה מגנטית חוזרת חוצה גולגולת. פעולה זו הפיכה ולא פולשנית, שעושה שימוש בפעימות מגנטיות כדי להשבית באופן זמני קצר חלקים במוח ובכך ניתן לנסות אותה גם על בני אדם. הניסוי של התפיסה הממשית והדימוי החזותי בדמיון של קבוצת קווים הוכיח שהיכולת להבחין בהבדלים ולאפיין את השוני בין הקבוצות נפגע כשעושים פגיעה זמנית בחלק במוח, מה שמצביע שהאזור הזה במוח פעיל בזמן ביצוע הפעולה. וולטס הס עשה ניסוי דומה על חתולים בשנות החמישים. אחרי בדיקה של מיקום של אלקטרודה, ב-4,500 מיקומים שונים במוחם של 50 חתולים, גילה שזרם חשמלי לאזורים אלה יכול לגרום לשינה, עוררות מינית או להביא לחרדה ואימה. אפשר לדכא את ההתנהגויות האלה באותה פתאומיות על ידי הפסקת הזרם החשמלי. רישום פעילות המוח והדמייתה. ניתן לרשום פעילות מוחית אפילו בתא בודד, על ידי הצבת אלקטרודות שרושמות את פעילות התא, ועד רישום דפוסים באזורים רחבים יותר במוח, על ידי שימוש באלקטרודות שרושמות את הפעילות למכשיר שנקרא אנצפלוגרם או EEG בקצרה. טכניקה נוספת היא טומוגרפיה של פליטת פוזיטרונים. באמצעות הזרקה של חומר רדיואקטיבי בלתי מזיק וההגעה שלו למוח, ניתן להתחקות אחרי הרדיואקטיביות שנפלטת מהתאים הפעילים בזמן פעילות קוגנטיבית, התנהגות מסוימת, ובכך למפות את האזורים הפעילים במוח בזמן הפעילות. המחשב ייקח את הנתונים מהחומרים הרדיואקטיביים שנצפו במוח וייצר תמונה דינמית שתצביע על האזורים הפעילים במוח בזמן הפעילות. טכניקה נוספת היא הדמיית תעודה מגנטית, או בקצרה MRI. על ידי שימוש בשדות מגנטיים וגלי רדיו בתדרים שונים, האטומים מתאימים את עצמם לתדר, וכשמפסיקים את הזרם, האטומים יוצרים תהודה, תוך שהם במרכאות מנסים לחזור למיקומם המקורי. מקלטי רדיו עוקבים אחרי התהודה הזו למעלים את מיקומם באזורים שונים במוח למחשב. MRI מספק תמונה יעילה יותר של פרטים אנטומיים וסריקת PET מספקת מידע טוב יותר על תפקוד. בדיקת FMRI מחברת בין היתרונות של השניים ומגלה שינויים מגנטיים החלים בזרימת הדם לתאים במוח. מערכת העצבים מערכת העצבים מורכבת ממיליארדי נוירונים ופרוסה במוח ובשאר הגוף דרך, דרך רשת של סיבי עצבים. המערכת מורכבת מהמערכת המרכזית והמערכת ההיקפית. המרכזית מורכבת מהנוירונים במוח ובעמוד השדרה וההיקפית מהנוירונים שיוצרים את רשת צבעי העצבים ואלו מחברים את המערכת המרכזית לכל חלקי הגוף. המערכת המרכזית היא משלבת ומתאמת בין כל המסרים העצביים הנכנסים ומשגרת לגוף הוראות בהתאם לקלט. בחלקו החלול של עמוד השדרה נמצא צבר נוירונים שנקרא מוח השדרה, שמהווה כמעין כביש ראשי לאורך הגוף, שקולט ומשגר מסרים מהגוף למוח ומהמוח לגוף. עמוד השדרה מורכב מחוליות המקיפות אותו, כמו שנראה בשלד מעבדה. מהחיבור בין כל זוג חוליות יוצאים עצבי חישה שמסתעפים בגוף ומגיעים במורד הדרך לכל חלקיו של הגוף. עצבי עמוד השדרה מפעילים פעולות פשוטות שהמוח לא לוקח בהם חלק. כך לדוגמה, גם יצור עם עמוד שדרה שנותק מהמוח יכול להרחיק את היד שלו מאש לדוגמה. המערכת המרכזית מנותקת מהעולם החיצון, בניגוד למערכת ההיקפית שחשופה לעולם ומספקת למערכת המרכזית את המידע דרך קולטני חישה, כמו העיניים והאוזניים לדוגמה. המערכת ההיקפית בנויה משתי קבוצות סיביים. מערכת העצבים הסומטית, זו שמסדירה את פעולות השלד בגוף. כשאנחנו כותבים לדוגמה, האצבעות שזזות על המקלדת נשלטות על ידי המערכת הסומטית ושולחות משוב למוח. אם תהיה שגיאה, המוח יחלק להוראה והאצבעות ימחקו את הטעות ויתקנו. מערכת העצבים האוטונומית עובדת ללא הפסקה 24/7 ותפקידה לשמור על הליכים חיוניים בסיסיים. חלק זה של המערכת ההיקפית מתפקדת על פעולות האוטונומיות או הפעולות הלא מודעות כמו נשימה, עיכול וכו'. המערכת האוטונומית מחולקת לשני ענפים. הענף הסימפטטי שולט על תגובות על מצבי חירום ומעוררת את מבנה המוח לתגובות פלייט, פליי, ופריז. דימום, הפרשת אנדרנלין, האצת קצב הלב לבריחה לדוגמה וכולי. אחרי שהאיום או הסכנה חולפים, המערכת הסימפתטית חוזרת לעבוד ברקע ואת מקומה לוקחת שוב מערכת השגרה. הענף הפרה-סימפתטי מנטר הפעלה שגרתית של תפקודי גוף פנימיים. הגנה על מערכת הראייה, סילוק פסולת מהגוף. וכל שאר התהליכים השגרתיים שמתרחשים כל הזמן מופעלים על ידי מערכת זו. מבני המוח ותפקידיהם המוח הוא המרכיב החשוב ביותר של מערכת העצבים והוא מורכב משלוש שכבות מקושרות. בחלק הפנימי ביותר, גזע המוח, מעורבים בעיקר תהליכים אוטונומיים כמו בליעה, קצב לב, עיכול וכולי. את גזע המוח את המערכת הלימבית, המעורבת בתהליכים של מוטיבציה, רגש וזיכרון. המוח הגדול עוטף את שניהם, וזה מיקומה של התודעה האנושית. השכבה החיצונית שלו נקראת הקורטקס המוחי, אחראי על חשיבה מופשטת, הסקת מסקנות וכולי. גזע המוח, תלמוס ומוחון מקצה מוח השדרה נמצא המוח המוארך ואחראי על תפקידים הבסיסיים והחיוניים שהזכרנו. סיבי העצב עולים מן הגוף ויורדים מן המוח. הם מצטלבים ובכך החלק הפנימי של המוח מפקד על החלק השמאלי של הגוף והחלק השמאלי של המוח מפקד על החלק הימני של הגוף. מעל המוח המוארך נמצא הגשר ובו רשת צפופה של תאי עצב ששומרת על ערנות המוח, אפילו בשינה, ומעוררת את המוח להיות קשוב לגירוי חדש. רשת הסיבים בגשר מסתעפת לטלמוס, שנמצא מעל גזע המוח, והוא אחראי לתעל את המידע החושי למקום הנכון בקורטקס כדי ליצור עיבוד, את עיבוד המידע. לדוגמה, התלמוס מעביר מידע מהעיניים לאזור בקורטקס שאחראי על הראייה. המוכון שנמצא מאחורי המוח המוערך והגשר אחראי על יציבה ושיווי משקל. המוכון גם חשוב ליכולת ללמוד ולבצע רצף של תנועות גוף. המערכת הלימבית המערכת הלימבית מעורבת בהתנהגויות מוטיבציוניות, רגשות, זיכרון ואחראי על ויסות, לחץ הדם וסוכר. למערכת שלושה חלקים. להיפוקמפוס תפקיד חשוב ברכישת זיכרונות. אחד הנחקרים המפורסמים בתולדות הפסיכולוגיה עבר ניתוח שבמהלכו הוסרו החלקים מההיפוקמפוס שלו, וכתוצאה מזה לא יכל לאחסן זיכרון לטווח קצר. רק זיכרונותיו הישנים נשמרו. גם עם נזק להיפוקמפוס ניתן ללמוד יכולות חדשות, אבל אין את היכולת לזכור שלמדנו אותם. האמיגדלה ממלאת תפקיד בבקרה רגשית ויוצרת זיכרונות רגשיים. לדוגמה, נזק לאמיגדלה יכול לפגוע ביכולת לזהות תוכן רגשי בהבעות פנים. במיוחד תיפגע היכולת לזהות רגשות שליליים אצל אחרים. להעמיד גם תפקיד מיוחד ברכישת ידע שקשור באיום וסכנה. ההיפותלמוס חשוב לתפקודי יום-יום ושמירה על האיזון הפנימי של הגוף, הומוסטזיס. הוא מורכב מכמה גרעינים/שרורות קטנים של נוירונים שמבסתים תהליכים התנהגותיים כמו אכילה, שתייה ועוררות מינית. הפקודה למצוא מזון כשנרת הגוף נמוכה או קיבוץ כלי אדם שקר, מגיעים לדוגמה מההיפותלמוס. המוח הגדול, תפקידו לווסת את הפונקציות הקוגנטיביות והרגשיות הגבוהות ביותר של המוח. השכבה החיצונית, קליפת המוח, מורכבת ממיליארדי תאים בשכבה שהובייה כרבע סנטימטר בלבד. שני צידי המוח נקראים המיספריות מוחיות. והן מחוברות ברשת של סביבי עצב, המעבירה מסרים בין שתי ההמוספרות. החריץ האופקי והחריץ האנכי במוח מחלקים אותו לארבעה אזורים או אונות, וגם את ההמיספרות בכל ההמיספירה אונת מצח, אונת קודקוד, אונת עורף ואונת רכה. אונת המצח מעורבת בבקרת תנועה בפעילויות קוגנטיביות כמו תכנון, קבלת החלטות והצבת יעדים. עונת המצח כוללת גם את אזור ברוקה, האזור במוח שפול ברוקה זיהה במחקריו במטופלים שהיו להם ליקויי שפה. עונת הקודקוד אחראית על תחושות של מגע, כאב וחום. עונת העורף, היעד הסופי של מידע חזותי, ממוקמת בצד האחורי של הראש. עונת הרקה, אחראית על תהליכי השמיעה, נמצאת מתחת לחריץ הצידי, בצד כל אחת מן ההמיספרות המוחיות. הקורטקס המוטורי, מבקר את הפעילות של מעל 600 שרירים רצוניים בגוף. שני החלקים הגדולים ביותר של הקורטקס המוטורי מיוחדים לתנועת אצבעות. הידיים, האגודל בעיקר, ולשרירים הקשורים לדיבור. החלק הגדול שאלו תופסים במוח מעיד על חשיבותם בפעילויות האנושיות, הפעלת חפצים, שימוש בכלים, אכילה ודיבור. הקורטקסט הסומטי-סנסורי חלק זה של הקורטקסט מאבד מידע על אודות טמפרטורה, מגע, תנוחת הגוף וכאב. בדומה לקורטקסט המוטורי, החלק העליון של הקורטקסט הסנסורי מתקשר לחלקים התחתונים של הגוף והחלק התחתון לחלקים העליונים של הגוף. רוב שטחו של הקורטקסט הסנסורי מיוחד לאיברים המספקים מידע סנסורי החשוב ביותר השפתיים, הלשון, האגודל והאצבע המורה. מידע שמיעתי מעובד בקורטקסט השמע הנמצא בשתי אונות הרכה. מידע חזותי מעובד בגב המוח, בקורטקסט הראייה הנמצא בעונת העורף. כדי לחבר מידע סנסורי מגוון וכדי לתכנן תגובות הולמות לגירוי הסביבה, הקורטקסט האסוציאטיבי מופעל. אזורים אסוציאטיביים מפוזרים על פני כמה אתרים בקורטקסט. חצוי מוח חצויי מוח הם אנשים שהסירו להם בניתוח את אותו חיבור רצועת תאי עצב בין שתי ההמוספירות. במקרה של אפילפסיה, המטרה היא לחסום בפני הפעילות החשמלית האלימה, המלווה בהתקפי אפילפסיה, את האפשרות לעבור בין שתי ההמיספרות. בקרב רוב בני האדם, יש להמיספרה השמאלית עדיפות בתפקודים הקשורים לשפה. שפה היא כנראה הפונקציה ה"צידית" ביותר. כלומר, לצד מסוים יש הכי הרבה השפעה עליה. חוקרי מוח גילו כי האמיספירה הימנית שולטת על פונקציית הדיבור רק של כ-5% מהימניים וכשל 15% מהשמאליים. גם אצל אנשים המשתמשים בשפת הסימנים המבוססת על מערכת של תנועות ותנוחות ידיים להעברת משמעות, פגיעה בצד השמאלי היא הרסנית באותה מידה לתקשורת. עולה מכך כי העדפה הצידית אינה העדפה של הדיבור אלא של היכולת ליצור רצף מחוות קוליות או ידניות המקודדות משמעות תקשורתית. ההמיספירה השמאלית נוטה להיות יותר אנליטית, היא מאבדת מידע פריט אחר פריט. ההמיספירה הימנית היא יותר הוליסטית, היא מאבדת מידע בדפוסים כוללניים. שילוב פעילותן של שתי ההמיספירות, כל אחת וסגנונה הייחודי, מעניק מלאות לחוויה ולהתנסויות שלנו. המערכת האנדוקרינית היא רשת בלוטות המייצרות ומפרישות לתוך מחזור הדם חומרים כימיים, או שליחים במרכאות, הנקראים בשם הורמונים. בלוטות הפרשה פנימית מגיבות לרמות כימיקלים במחזור הדם, או שהן מגורות על ידי הורמונים אחרים, או על ידי דחפים עצביים, המגיעים מן המוח. בעקבות זאת, הורמונים מופרשים לתוך הדם ונישאים למרחק עד לתאי היד שלהם בעלי קולטנים מיוחדים. לדוגמה, מה קורה כשאנחנו נתונים תחת לחץ? המערכת ההורמונלית משחררת את ההורמון אנדרנלין לתוך מחזור הדם. האנדרנלין מעניק לגופנו אנרגיות כדי שנוכל להגיב במהירות לכל אתגר או סכנה. תאים מיוחדים בהיפוטלמוס קולטים מסרים מתאים אחרים במוח. המורים להם משחרר כמה הורמונים שונים לבלוטת יותרת המוח, שבה הם עושים אחד משני דברים, הם מגרים את שחרורם של הורמונים אחרים, או מעכבים את שחרורם, כמו שהזכרנו כשדיברנו על פוטנציאל פעולה. בלוטת יותרת המוח, ההיפופיזה, נקראת לעיתים קרובות גם בשם בלוטת העל. מכיוון שהיא מייצרת כעשרה סוגים שונים של הורמונים המשפיעים על ההפרשות של כל הבלוטות ההורמונליות האחרות וגם על הורמון הגדילה. הבלוטה אחראית גם על היבטים קריטיים להישרדות ורוויה אצל גברים ונשים. אצל גברים, בלוטת יוטרת המוח מפעילה את האשכים להפריש טסטוסטרון המעורר את יצירת הזרע. אצל נשים היא משפיעה על הפוריות בכך שהיא מגרה את ייצור האסטרוגן. החיוני לתגובת השרשרת ההורמונלית המפעילה את שחרור הביציות מהשחלות. גמישות וניורוגנזה המוח איבר גמיש ומשתנה. אם הצלחתם ללמוד כל מידע חדש, תרמתם לשינוי במוח שלכם. את השינויים בביצועי המוח מייחסים החוקרים לתכונת הגמישות שלו. חלק ניכר ממחקר המוח מתמקד בבסיס הפיזיקלי של הגמישות. כיוון שגמישות המוח תלויה בהתנסויות בחיים, לא תופתעו לגלות כי בסביבות שונות ופעילויות שונות משאירות את רשומן על המוח. חוקרים מצאו שבסביבה דלה או עשירה משפיעה על התפתחות הקורטקסט וחולדות שגדלו בסביבה עשירה יפתחו קורטקסט כבד ועבה יותר. העשרה סביבתית ממשיכה להשפיע גם על מוחותיהם של בעלי חיים בוגרים. אחד ההיבטים החשובים בחקר הגמישות קשור לתנאים שבהם בני אדם או בעלי חיים שורדים פגיעות מוח וגולגולת או במוח השדרה שנגרמו על ידי שבץ, מחלות ניווניות או תאונות. לפעמים המוח מסוגל לרפא את עצמו. במקרים אחדים נשארה באזורי המוח הפגועים עצמם יכולת תפקוד די הצורך כדי לאפשר החלמה. במקרים אחרים אזורים אחרים במוח לוקחים עליהם את התפקודים של האזורים שנפגעו. בשנים האחרונות צבר המחקר על הבראת המוח תאוצה. לנוכח נתונים חדשים המצביעים כי ניורגנזה, היווצרות תאי מוח חדשים מתאי גזע, מתרחשת במוח, במוחם של יונקים בוגרים, כולל בני אדם. בניגוד למה שחשבנו במשך מאה שנים, היום אנחנו יודעים שליונקים בוגרים אין מכסה של נוירונים שרק מתקלה עם השנים.